לפני שנתיים, ממש השבוע, הוזמנתי למילאן לנגן בפתיחת קולקציה של איזה מעצבת אופנה. ואני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל ראיתי את העבודות שלה ומאוד אהבתי. והלכתי לשם ופעתי והיא סיפרה לי שכל הקולקציה הזאת הושפעה מדיפרנט פולסס שיצאה באותו זמן, ושהיא שמעה את זה כל הזמן בזמן שהיא יצרה. מאוד החמיא לי. ואז בעלה, זוג בני 50 כאן, הזמין אותי לבוא למרקל, שזה מקום באיטליה מדהים, קצת כמו טוסקנה כזה. ונסעתי לבקר אותם איזה יום אחד כשהיה לי חופש באירופה, והם הלכו אותי בבית שלהם. והוא גר שם כבר דורות של דורות של הסבים שלו גרים שם. הוא לקח אותי לגבעה כזאת, עם מין עיר של איזה שישה בתים, שש משפחות, קטנה כזאת, עיר ימי ביניים כזאת. הוא אמר לי, פה גדלתי ופה סבא שלי גדל ופה סבא שלו גדל. הוא התחיל לבכות, הוא אמר לי, פה בכיכר היו חוגגים לכל הילדים של המשפחות יום הולדת. והיינו שרים שירים, ומסרט של פליני כזה. הוא אמר לי, יש לך שיר שכל פעם שאני שומע אותו גורם לי לבכות ולהיזכר ברגע הזה של הילדות. שאלתי אותו איזה שיר, הוא אמר לי, Conspiratory Visions of Gomorrah. ומה הופתעתי, כי זה שיר על פרידה בשבילי. הבחורה שלא אכלה לשאת את האהבה, והייתה מכורה לכאב, ולכן לא יכולנו להיות ביחד, לדעתי. וזה הדהים אותי, וזה מדהים אותי כרגע, ברגע זה, ולכן אני מספר את הסיפור. כי הבנתי באותו רגע, אני למדתי בבצלאל, ולפני כן בתיכון המועד, ותמיד אני מתחבט עם השאלה מה זאת אומנות. והרבה אנשים יוצרים, והרבה אנשים כותבים, ואני לא חושב שזה נהיה אומנות עד שזה נהיה משהו שיותר גדול מהכותב ומהיצירה עצמה, משהו שהיצירה יכולה לגרום לאנשים אחרים להרגיש דברים אחרים שלא התכוונתי להרגיש. ולכן אני רוצה רגע שנייה לאבד רגע את כל שבב של ציניות שיש לי הרבה ממנו, ולהגיד לכם באמת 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 תודה שאתם פה הערב, כי אתם מה שגורמים ליצירה האישית והאינטימית והפתטית שלי להיות חשובה ולהיות משהו שהוא לא רק אוננות עצמית. כל רשות בעולם להאמין שהשיר הזה הוא כל אחד אחר, הוא כל מה שהוא רוצה.
something is dancing to you.